אחד היסודות העמוקים של היהדות זה שאנחנו לא מתים אף פעם. אי אפשר למות, אין דבר כזה. אין דבר כזה. מיטה זה בסך הכל מיטה של זה, של הדבר הזה. זה כאילו עוד חולצה. יש לך חולצה, יש גופייה, ציצית, ויש גם גוף. זה גם. מורידים גם את זה. אז מה אנחנו? אנחנו הכוח הרוחני שבפנים, ואנחנו לא רק בפנים, אנחנו רק מתגלים פה. ממילא, צדיקים, במותם קוראים חיים. ורשעים, גם בחיים קוראים מתים. למה? כי הם מחריבים את הכוח הרוחני שבתוכם. העיקר זה הכוח הרוחני. זה בסך הכל בגד. הרי לא נגיד שאם יש בגד מקולקל, שהבן אדם מת, נכון? ממילא, אנחנו היום, לפני ל"ג בעומר, מחר רבי שמעון בר יוחאי, היום מהשקיעה עד מחר רבי שמעון בר יוחאי במירון, אני רוצה היום לדבר איתכם על צדיקים. יש דבר מאוד מאוד יסודי שאנשים בדרך כלל לא מנצלים אותו. לא מנצלים אותו. אנשים מנסים להגיע לרב עובדיה כשהוא היה בחיים, ניסו להגיע לרב מרדכי אליהו כשהוא היה בחיים, כמה שניסו, כמה שזה. היום רוצים להגיע לרבי דוד, רוצים זה, עומדים שעות בתור, כספים, נסיעות, כל הדברים האלה. ריבונו של עולם, הבן אדם אחרי שהוא נפטר הוא הרבה יותר זמין. אין תור, אין זה, אתה יכול להגיע מתי שאתה רוצה, באיזה שעה שאתה רוצה. הוא תמיד שומע, הוא תמיד מקשיב. עכשיו, זה לא איזה שהם דיבורים. הזוהר אומר, אלמלא תפילת המתים על החיים, לא היינו מחזיקים מעמד. המדרש אומר שחביבים צדיקם במותם, צדיקים במותם יותר מבחיהם. כן? והגמרא בתענית אומרת שיוצאים לקברות צדיקים בשביל להתפלל בתעניות ציבור, כאילו, וזה. והמשנה ברורה גם אומרת שהתפילה מתקבלת ביותר בקברות צדיקים, והגאון מווילנה אומר שעיקר השראת שכינה זה בקברות צדיקים. זה, אין על זה חולק, אין על זה שום ערער ביהדות. זה דבר מאוד יסודי ומאוד ברור. שמעתי הסבר על זה שבגוף, כשנמצאים בגוף, הצדיקים, אז הם אופו, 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 אופו. אבל ברגע שהורידו את הדבר הזה סוף סוף, אז הם נשארים עם הכוח הרוחני. הכוח הרוחני אין לו גבול. הוא יכול להיות גם פה, גם פה, גם שהוא ממלא את הכל. בעצם, צדיקים שהם ברמה מאוד מאוד גבוהה, מה שנקרא, הם ממש מתקללים בהשם. זאת אומרת, הם בעצם נהיים חלק, אז זה מטרת הבריאה בעצם, שאנחנו נחזור להיות כמו אלוקים. אז הם מתקללים בהשם, כי אם אתה מדבר עכשיו, הצדיק שומע אותך. כאילו, תלוי איזה רמה של צדיק, כן? בכל אופן, אז זאת עובדה. השאלה, איך עושים את זה? איך ניגשים לצדיק ומדברים איתו? שנפטר, אני מתכוון. איך ניגשים לקברות צדיקים? אז אחד מהגים, י' ג' יקרי אמונה, זה שאין ראוי להתפלל לזולתו. זאת אומרת, אסור להתפלל למישהו אחר. אז כשאתה הולך לצדיק, אתה הולך לקבר של צדיק, הולכים של רבי שמעון בר יוחאי, או שהולכים סתם, יש קברות צדיקים ליד הבית, יש בבני ברק בית עלמין שלם, מלא צדיקים יש שם. לעבור אחד אחד ולדבר איתם. אבל איך אתה מדבר איתם? יש בעיה של, יש איסור של דורש של המתים, כן? שאסור לדרוש של המתים. אז מסבירים מה זה דורש של המתים וכו'. הנקודה העיקרית פה זה שאתה צריך לדבר איתו כאילו הוא בחיים. זאת אומרת, שאתה הולך עכשיו לצדיק או לרב סתם, אתה לא מתפלל אליו. זה נגיד גם מקרה אמונה, כן? אתה לא מתפלל אליו, אתה מבקש ממנו. שהוא יתפלל עליך, אתה מבקש עצה, אתה מבקש משהו. וזה בדיוק מה שהבן ישחי אומר ברב פעלים ב' י' ל' א'. לא לשאול בקשתו מן הצדיק, לא לבקש מהם, אלא לבקש מהם להתפלל. זאת אומרת, שאתה הולך לצדיק, אתה משתף אותו, אומר לו, תקשיב, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה, עברתי ככה וככה. אתה משתף אותו, אתה מעורר אותו, ואתה מבקש ממנו, תקשיב, תתפלל עליי, תעזור לי. אתה הולך לעוד אחד, ולעוד אחד, ולעוד אחד, ולעוד אחד. אני רואה מזה הרבה פעמים ישועות גדולות. לפעמים אני נוסע לצפת, עובר שם קברי צדיקים, יש שם את הארי הקדוש לידו, רבי שלמה אלקבץ על אחד דודי, יש שם את הרמק, יש שם את הארי, את בית יוסף, יש שם מלא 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 קברי צדיקים. אתה בא, נכנס, אומר משהו קצת לעילוי נשמתם, כדי לתת להם, לעשות להם טובה כאילו, לשמח אותם גם, ואז אתה מדבר איתם ואתה מבקש עזרה, שיתפללו עליך. זה אחד מהיסודות ואחד הדברים שנותנים ועוזרים מאוד מאוד למי שמנצל את זה. אתה רוצה להגיע לרב עובדיה, רוצה להגיע לרב מרדכי אליהו, הנה עכשיו הם זמינים עכשיו, תיגש. ובפרט ביורצייט, ביורצייט שלהם יורד כל העוצמה שלהם הרבה יותר חזקה, הם יכולים הרבה יותר לדבר ולבקש. פעם אחת היה לי קושי עם זה מאוד גדול, לי באופן אישי, אני זוכר שהייתי פעם בציון של רבי נחמן, ושאלתי את רבי נחמן, תגיד לי, אם כבר אני מתפלל, או לא בדיוק מתפלל, אבל התכוונתי בקטע של מבקש עזרה, אז למה שאני מבקש ממך? אני כבר מבקש מהשם. אחר כך הלכתי עם זה, ואחרי זה יום, יומיים, קיבלתי תשובה, וזה הרבה
יש הרבה פעמים, הכוח שלי לבקש מהשם, הוא לא כמו הכוח שלו. גם הוא יודע איך להמליץ יושר הרבה יותר ממני. אז כמובן שגם אני צריך לבקש, וגם לי יש את השערים שלי, אבל הצדיקים יש להם את השערים שלהם, לכל צדיק יש שער אחר, יש דרך אחרת, יש ייחודיות אחרת, בתוך המסגרת יש ייחודיות אחרת, עוצמה אחרת, שאתה בא ואתה הולך לאיזה 10 קברי צדיקים, אתה מבקש מכל אחד ואחד מהם, אתה מפעיל פצצות, אתה מפעיל פצצות אטום, אתה יכול לשנות גורלות, אם תעשה את זה, בהצלחה.